אנחנו מישראל. אז אנחנו מספרות על חדר חלל, מה יש בו. אנחנו מספרות על חליפת, על סרבל הטיסה של אסף רמון. אנחנו מספרים על השיעורים שעוברים בחדר חלל, על הציורי קיר המיוחדים. בשבוע החלל הישראלי אנחנו העברנו שיעורים לכל הכיתות, מא' עד ו', בחדר חלל. העברנו גם חידון לשכבות ה' וו', חידון בנושא חקר החלל ואסטרונומיה. היו שם פעילויות ממש נחמדות. כמובן מי שניצחה, הכיתה שניצחה זכתה בפרס. גם עשינו עבודה ממש נחמדה, עשינו תעודת זהות לכוכב לכת. נגיד אני עשיתי על חמה ועל מאדים. אני עשיתי על נוגה ועל נפטון. למדנו על רכב החלל שנשלח למאדים, קריוסיטי. איך קוראים ללוויין של כדור הארץ? ירח, קל מאוד, כן. הבית ספר הוא דווקא די מעניין עם כל העבר ההיסטורי שלו. הוא מעורר עניין וסקרנות גם אצל הילדים שלומדים, והם מתגאים בבית ספר כזה שזה לא רק קירות, לוח וחדר מנהל או חדר מורים.